לקצר, דרך כלל אני מסביר על הבית. זה הבית, זה נקרא בית השער. בית שעשוי מסער של הזין. אגב, הבית הזה הוא שייך למישהו שנמצא כאן איתנו, איש יקר, ו... כל מה שאני אומר זה שלך, בטח, אומר לי, אסקוט, אל דבר על זה. אז הבית הזה בדרך כלל שאנחנו גרנו בו עשוי מסער של הזין. הסער הזה שיורד גשם, הוא מתנבח, נמתח, מים לא חודרים אליי לתוך הבית, המסורתי. הבית, איפה שאני מכנה אותו, אני פעם נדדתי בגלל שחיפשתי צמחייה טובה לעדרים שלי, חיפשתי מקורות מים וכל הזמן נדדתי. הבטח של הבית שלי תמיד מזרחה, בגלל השמש כל יום נכנסת לילה מחדש, אורחים, סוחרים. הבית של אברהם אבינו כלפי מזרחה תמיד. כאן באמצע צריכה להיות לי מחיצה. שתי יהיה צבעוני, יפה, סזגונים, יפה, כאן האישה שלי יודעת להרוג דברים אמנתיים יפים ומיוחדים. המחיצה הפרידה לי בין שני החדרים של הבית. כולנו יושבים כאן, הגיע אליי מישהו זר בשתיים בלילה, זה לא אבא. אם מגיע אבא או אח מהמשפחה, עושה ככה, אני יושב כאן, אני והאישה שלי, ישר שומעים וזהים, זה אבא, מתיישבים טוב, מקבלים אותו, אבל אם איש זר, ישר אשתי, מרימת המחיצה, עוברת לי כאן, ואסור היה שאף אחד יראה את האישה שלי. אשתי מורידה את המחיצה, מסתכלת מי האורחים שיגיעו לזיאד בשתיים בלילה. הלקיח אנשים יגיעו אליי בשתיים בלילה, אין להם מבות, אין להם מועז, איך יכולים להגיע אליי? חברים, בתוך הבית הזה, תמיד כאן בבינה הזאת הייתה אש דלוקה. אש תמיד, אם האש הזאת נכבד, זה סימן רע. אני משחק את החבלים, מוריד את הסנדות, עושה כיוון שמואל, שם את הבית שלי על גמל ואני עובר למקום אחר, אסור לי להישאר באותו מקום. המדורה שאני הדלקתי מדורה ביום זה מוציאה עשן, בלילה בעצם את ההילה של האש, וכל אחד שעבר במרחקים ראה או מדורה או עשן או הילה של אש, ידע שאני יכול לקבל מחסה, והוא מוזמן להישאר אצלי, יכול לצלח אצלי ויכול לשאר אצלי שלושה ימים ושליש, בלי שאני שאלה אותו מי אתה, לאן אתה ממשיך, מה אתה עושה בחיים וכלום. ואחרי שלושה ימים ושליש, מותר לשאול אותו. טוב, מסמנים, נהיה המפקדת מסמנת לי, חלאס. זיאד הוא בדיוק הכתובת להגיע גם עם תיירים דרך אגב וגם עם ישראלים באמת כדי לשמוע על המורשת הבדואית ועל חיי הבדואית. אתה לא מתחיל עם הג'ורוס. אני מתחיל, חייב לעשות את זה. חייב לעשות את זה. הדבר הכי יקר שהאורח מקבל אצלי זה היה הקפה. קפה, אז קצת על הקפה, למה קפה? קפה לא היה לנו לא גרג ולא ארום על יד הבית, הקפה הגיע המקום הכי רחוק מאזור שלנו. מאיפה הקפה הגיע בן? הגיע מליימן, נכון? מן ליימן לסוחרים שרצו להגיע לליימן 175 יום גמל. כל יום הגמל הולך בין 30-32 קילומטר, עד שהסוחרים הגיעו וחזרו בשלום כמעט חצי שנה. ועד שלזיאד שחי כאן, הקפה לא הגיע לזיאד, הוא הגיע למרכזי מסחר, ביירות, דמשק, טבריה, עכו. עד שאני רציתי קפה, נסעתי מסוס יום וחצי, יומיים שלושה, קניתי את הבולים של הקפה וחזרתי. ואיך שמגיע אליי אורח, אנחנו מכילים לו את הקפה. ואיזה קפה? נקרא קפה סעדה. מה זה סעדה? ערבית צרפתית, מי סייד? סייד, אדון. אז זה הקפה של הנכבדים, האדונים המיוחסים. ואז איך שמגיע אליי, אני קולה בתוך מחמסה, מחבת עמדת ארוכה את הבולים של הקפה, עד שהם בשלים, קלויים, מכניס לתוך הכלי הזה, ואני מתחיל לקטוש. כל מקצב שבא, אני הוצאתי אותו מכאן, הוא אמר משהו. מקצב של הכנסת אורחים, מקצב של חתונה, מקצב של אבל, וראש הפירמידה, השייח, השופט, הבורר, יש לו מקצב אחר, נוסף, זה כינוס חירום. אז אתם אורחים חשובים, אני מסיים עכשיו, ועדי, בזה אני מסיים. בגלל שאתם אורחים כל כך חשובים, אני חייב לנגן לכם מקצב של הכנסת אורחים. אם יש פה רקדנים, רקדניות, אנחנו נשמע. טוב, אז אני אתיישב כמו שצריך, כמו בדואי. בלי הליבוש המסורתי, אני אנגן. יש מישהו גם שיודע לנגן על דרבוקה? עדי, נו, באמת. תדברי קצת. יפה. יאללה, זרנו אותה, יפה. שקט, התבנה, כולם הגיעו, שמעו את המקצב ובאו אליי, ואז הבית שלי נהיה כמו מועדון. הרבה שמחה, שירה ובדיחות וסיפורים. והאורח שהגיע אליי אפילו מהעבר שני של הירדן, הוא הביא לי חדשות מהעולם החיצוני שבא אליי, וזה ממש מיוחד ומאתגר וכו'. תודה לכם,
יש לכם בית חם, תמיד אתם מזמנים, עם אורחים ובלי אורחים, בכיף. לא, אי אפשר. רגע, רגע, אי אפשר. חברים. זיאד. אנחנו אוכל צמחונית, אבל יש פה גם ארוחה בשרית ואפשר גם לישון באוהל. לסוכנים, למדריכים, מי שיש לי שקל מהדהר ארוחה בשרית, זה יכול להגיע עד 110 שקל. אפשר שאחד יגיד ליד השירותים. בואו נדבר קצת על מחירים. ליד השירותים מאחורי הבית יש גם מקלחות, אפשר לישון פה. האח הזה, האחים בכלל, אפשר להדליק פה חימום, נורא כיף, מאוד נעים, באמת מפנק. כולל כל הארוחות, כולל סיפורים בדואים, כולל אירוח כיד המלך. כרטיסי ביקור יש. יש על השולחנות הקטנים. ואנחנו נשלח לכם מיילים, ריכוז של כל הטלפונים עם כל האנשים שפגשנו במהלך היום, אז תקבלו את זה גם למייל. ועכשיו אני רוצה להכיר לכם את בועז גרשון.